עכשיו ננסה להבין מה החשיבות של התקציר העריכה שראינו קודם. בואו עוד פעם נערוך את ארגז החול. עריכה. אני סתם עורך. הוספתי משהו. עכשיו אני רוצה לכתוב בתקציר מה עשיתי. נכתב סתם ערכתי. לא משהו מיוחד. חשוב לכתוב את הדברים האלה. האם זה שינוי משני? אפשר להגיד שכן, אבל זה פחות חשוב אם אני מסמן או לא. אני שומר. זה יצא ככה סתם בגלל שעשיתי רווח. לפעמים זה שימושי. עכשיו זה יהיה רגיל. אוקיי. אז אני סתם עורך, זה מה שעשיתי. עכשיו נסתכל על היסטוריית הדף. בעצם העריכה שמעניינת אותי זה העריכה הזאת שעשיתי. העריכה שלפני האחרונה. וכתוב כאן ככה, סתם ערכתי, לא משהו מיוחד. כלומר, מי שמסתכל על הגרסה יכול לדעת מה אורי ניסה לעשות פה. יכול להיות שאורי הכניס הרבה מלל, אבל בגדול מה שהוא ניסה לעשות זה מה שהוא כתב פה. זה מאוד נוח שהרבה אנשים עובדים וכולם יכולים לדעת מה כולם עושים. פה לא עשיתי שום תקציר עריכה, אז לא רואים שום דבר. אם אני מסתכל אבל על השוואת גרסות, אני רואה שבקושי רואים שהורדתי פה איזשהו רווח.